אנחנו עכשיו על ציר שהיה קיים גם בזמן המלחמה, לא היה כביש, היה שביל, אבל התנועה שאנחנו עושים עכשיו היא ממש ממש התנועה שעשו הטנקים גם בקיצור של כל חטיבה 9, אחרי המעבר ההכרחי הזה שרפי תיאר, בלי להיכנס לשאלה מי היה ראשון, שניהם היו ראשונים, אז גם 278 וגם 377 הם נעים ממש פה, כשאתם רואים ממיננו את הטילים, כרגע מימין התל שעמדנו עליו קודם, תל האלה, ובעצם תבינו מה זה לשטוף פה את, את האזור הזה, כשעל כל הטילים הקרובים בטווח כל כך קצר, נמצאים כל הנונטטים, פה ההוקף שרפי דיבר עליו, שהמון טילי נונטט נורו ממנו, ובעצם רק נדמיין את התנועה הזאת פה, זה מפחיד כשלעצמו, ואנחנו תכף ניכנס לתוך חורבות הכפר, סליחה, יש צילומים אותנטיים של כלים סורים שנכנסו ממש לתוך המבנים של הכפר. יש צילומים של טנקים ומסעיות שממש נכנסו, כולל מצב, לפחות זה לפי עדויות, לא ראיתי תמונה, שטנקים נכנסו והוציאו את הקנה מחלון או מדלת, ובעצם חיכו ללקוחות שלנו, ומה שאומר עד כמה היה מסובך פה לכבוש את הכפר הזה, ובאמת פשוט הם חצו את הכפר בתנועה מהירה קדימה, פגעו במי שפגעו ושתפו הלאה, אבל בלי לחסל לגמרי את הכוחות, כמו שנשמע תכף, זה בעצם מצריך למחרת לעשות את אותה תנועה עוד פעם, ושוב להתקל מקרוב בכוחות סורים שהיו בפנים. עוד נקודה אחת לפני שנשמע מגדי על על העניין הזה, מי שהיה איתנו בסיור בציר הנפט, אתם זוכרים שדיברנו על החוליות הטכניות של חטיבה 188. אז המקום שהיינו על ציר הנפט, שם לצערנו נשחטו, אני אומר את המילה המפורשת, אנשי החוליה הטכנית של גדוד 53. החוליה הטכנית של גדוד 74 היא נשארה בעצם בתוך מחנה חושניה שתכף אנחנו נהיה לידו, וממש פה הם נמצאו על ידי הכוחות האלה של חטיבה 9, הכוחות הראשונים שעברו בחושניה, הם אלה שמצאו אותם. ותראו, טוב, רגע, אני רוצה שגדי עכשיו ידבר. אנחנו נכנסים עכשיו בעצם לתוך המתחם שהיה כפר. תחשבו שמשני צדידי הכביש, בתים, כמו המסגד שתכף נעבור לידו. גדי. אוקיי, אז באמת כאן הסתערנו מימין ומשמאל, בעיקר יותר מצד ימין היו הכוחות הסורים וירינו תוך כדי תנועה, וגם הגענו למקומות שראינו T-62 מונע בלי צוותים, הם ברחו. העניין היה שהם ברחו ונכנסנו פה עד המסגד והמשכנו פה, הכל היה מלא עדיין, חיילים סורים שנסו על נפשם וגם התערבבו בתוך הכוחות שלנו. תוך כדי תנועה עלו קפצו ממסעית, עלו על הטנקים שלנו והיה קשה להיפטר מהם, אבל האמת שבהתקפה השנייה לא זכור לי שמישהו מאיתנו נפגע, כיוון שהסורים בעצם ברחו. למעשה הם ברחו וככה כבשנו את הכפר, ואני טוען בתוקף שהצנטוריונים היו לפני השרמנים. אז עברנו את הכפר, ועכשיו מצד שמאל אנחנו מגיעים למחנה. המחנה הוא בעצם מחנה סורי עוד מלפני מלחמת ששת הימים, כאשר מיד אחרי המלחמה צה"ל משתמש בו והופך אותו לבסיס קבוע. מי שישב פה בפתיחת המלחמה, דיברנו על זה בסיור הראשון, עברנו פה, מי שזוכר, מי שהיה איתנו, ישבה פה פלוגה ז' של גדוד 74, ואחרי זה גם פלוגה ג' של גדוד 53, שתיהם ישבו פה בבסיס הזה, ומכאן הם התחילו את המלחמה שלהם, וממש ממש כאן נמצאה אותה חוליה טכנית הרוגה. עוד סיפור שרפי נוי מזכיר בספר שלו, ומוזכר גם בספר חטיבה 9, כשהם מגיעים לכאן, הם מוצאים פה, היה בית כנסת של הבסיס, והם מוצאים לידו, הם מוצאים לידו זרוק על הקרקע ספר תורה מחולל, שזה לא רפי עצמו, אלא זה פלוגת החרמש של חטיבה 9, והם לוקחים אותו אליהם לזחלם, קושרים אותו מלמעלה, והם הפכו אותו לקמיה של המלחמה שלהם. אז יש אפילו ציור, איור,
שאחד מהם יאיר את, את הספר תורה הזה שהם מוצאים על הקרקע. אנחנו עוצרים פה, כדאי להוריד כיסאות, בכניסה השנייה פתוח לך.